הפועל פתח תקווה בתלבושת הכחול לבן חזרה רעננה מהפגרה. הפועל ירושלים לעומתה חזרה עם הרכב שכלל שלושה חלוצים והותירה את כל מרכז השדה לקבוצה מפתח תקווה שהשנה לוקחת אם רק נותנים. בפעם הזאת יניב אברהמי הירושלמי משיג את אלי אברבנאל, אבל ריח השער עמד באוויר כבר בפתיחה. פתח תקווה המשיכה בשלטון המוחלט שלה בשדה וההגנה הירושלמית התקשתה לעמוד בעומס ההתקפות. בדקה ה-20 הכדור נעדף אל אנדרי קרישטופיק שהיה מצוין, הוא מוצא את קוזשווילי, הכדור עולה לרחבה ומוטי קקון בשער נהדר קובע 1-0, שערו ה-12 של קקון שמציב אותו בראש טבלת מלך השערים של הליגה. הנה שוב ההגבהה, 3 מירושלים, 1 מפתח תקווה ו-1-0 למארחים. פתח תקווה המשיכה ללחוץ ואחרי רבע שעה של הזדמנויות גדולות, רובן ממש בתוך הרחבה הירושלמית, הגיע השני. קוזשווילי לאברבנאל, אברבנאל לאופרי, אופרי מחזיר לאברבנאל. אברבנאל מוצא את קרישטופיק. קרישטופיק, הטעיה אחת קטנה, נכנס אל תוך הרחבה, עוד מסירה אחת קטנה, ויניב אופרי כובש את הראשון שלו במשחק, והעשירי שלו העונה, 2-0. השחקנים הירושלמים באים בטענות לכוון, זווית הצילום אמנם לא מגלה את כל הסיפור, אבל בהילוך החוזר אפשר לראות שאופרי נמצא לפני קרישטופיק ברגע המסירה, וככל הנראה, ככל הנראה, גם בנבדל. כך או כך, 2-0 להפועל פתח תקווה. לקראת סוף המחצית הראשונה עשה יוסי מזרחי חילוף כפול בירושלים והוציא 2 משלושת החלוצים שלו והמשחק התאזן. ההגנה הירושלמית לעומת זאת המשיכה להיות בלחץ, קרישטופי גונב כאן כדור, אלא שהפעם יניב אופרי לא מצליח להכניע את ירוסלב בקו. ניר לוין היה רוצה לראות ודאי הרבה יותר תכליתיות בהתקפה של הקבוצה שלו, וגם קרדיט לבקו על ההצלה היפה. בדקה ה-75 שוב מסדר את ההגנה הירושלמית, מצב נוח לפתח תקוואים. יניב אופרי מוכשל בפעם הראשונה, ושלומי דנינו מנצל את חוק היתרון כדי להכשיל גם את קקון. דנינו ראה את הכרטיס הצהוב אחרי המהלך הכפול הזה. יוסי מזרחי לא שקט, ממש כמו ההגנה שלו. את הכדור מקביע גבור מרטון, הרכש החדש, ויניב אופרי קובע 3-0 להפועל פתח תקווה. שער שני במשחק לאופרי, ושערו ה-11 העונה. לגבור מרטון, שמצטרף כאן לריקוד המכונה, הייתה היום בחורה מצוינת, קיבל את תפקיד הבלם האחורי, ושיתוף הפעולה שלו עם שאר שחקני ההגנה היה טוב מאוד. 4 דקות מאוחר יותר מצליחה ירושלים לצמצם, למרות שאף אחד משחקניה לא כובש את השער. ההגנה המקומית לא מצליחה להרחיק את הכדור, טעות אחת ועוד טעות, עכשיו גבור מרטון עושה את הטעות, ואילן בוארון בביתת בננה מסוגננת מעל שי הס קובע 3-1. השחקנים הירושלמים ניגשים ואומרים תודה, וההגנה של פתח תקווה עסוקה בליקוק הפצעים. אמנם שער של שחקן מקומי, אבל הקהל המקומי כ-3,000 איש שקט שקט. גבור מרטון הביא איתו מכפר סבא גם את אהבת הכדרור שלו, כאן זה עולה לקבוצה ביוקר, ושוב מחמאות לבוארון על הביתה היפה. בסיום 3-1 להפועל פתח תקווה. אנחנו לא מסתכלים כרגע ברגע זה על האליפות, אנחנו מסתכלים על המקום השני, לשמור עליו, להציג יכולת טובה ולהמשיך לנצח. אם יבוא האליפות,